טוב, בוקר טוב לכם. תודה רבה שבאתם, וכמובן תמיד אנחנו מתלבטים לגבי השעה, 10 בבוקר, אנשים עם בריכה וארוחת בוקר, ובכל זאת זה, אל תדאג, האולם מתמלא. לא, בסדר, מי שבא. אנשים עדיין אוכלים. אני לא יודע איך לפתוח את השיחה הזאת, אהוב ליבי, דוד ביטן, שמעתי את ראש הממשלה מאוד, מאוד אוהב אותך, הוא מתגעגע לך כקואליציה. זה נכון. הוא מתגעגע אליך? לא יודע אם כאילו קואליציה, אבל הוא... היחסים בינינו מצוינים, הוא באמת אוהב אותי. והדברים שהוא אמר לי בשיחות פרטיות זה הרבה יותר ממה שהוא אמר באותו כנס. וואו. טוב, תגיד, בוא נדבר רגע עליך, כי פוליטיקה יש לנו קצת זמן, אבל עליך. עברת השנה, נדמה לי, הייתי אומר... מה, מסעית עברה עליך? בעדינות אני אומר? D500, משהו כזה. בצבא. יש יותר ממסעית. כן, זה לא נעים, אבל זה מה שקורה. אני צריך להתמודד עם זה. איך הכל השתלשל? איך זה קרה בעצם? מבחינתך כאדם, כאופוזיציה, כאו-קואליציה כמובן? מה שאני לא אגיד זה יהיה ביקורת על המשטרה, ואני החלטתי לא לבקר את המשטרה. זה מה שיש כרגע. הדברים יאמרו בעתיד. אני מאמין שהתיק הזה ייסגר בסופו של דבר. אבל נכון לעכשיו הם עצרו אותי, מה שנקרא, זאת אומרת, הם מנעו ממני מלהתקדם מערכת הפוליטית, מליישם את האג'נדות שלי, וזה המצב. התיק ייסגר, זה אתה אומר בביטחון מלא, זאת אומרת, אתה כן. חושב שהדבר הזה הוא כלום? זה לא עניין של כלום או זה, אלא הוא ייסגר, כי יש לי תשובות לגבי כל העניינים, הדברים יאמרו איפה שצריך לומר, וסופו של דבר התיק הזה ייסגר. אתה יודע, אתה גם עורך דין וגם פוליטיקאי וגם פה יש כמה עורכי דין, לא הרבה, כולם. שמעת זכות השתיקה? למה? לא שמרתי, בהתחלה לא שמרתי בכלל. אני דיברתי 40 שעות, 150 עמודי פרוטוקול שאני חתמתי עליהם, אבל כשאתה רואה שהכל מודלף באופן מעוות, ובעצם אתה מייצר להם כותרות כשאתה מדבר, וזה פגיעה בנחקר. בסופו של דבר, גם לאנשי ציבור יש זכויות. ובמצב הזה אמרתי שאני לא אדבר איתו. אמרת שעצרו אותך, מה זאת אומרת? הייתה תוכנית לעצור אותך? סימנו אותך, אמרו זה רץ מהר מדי, מעצבן יותר מדי אנשים? אני לא רוצה לומר. תסתובב ברחוב, יגידו לך הציבור הרחב מה העמדה שלהם לגבי החקירה שלי ומה הסיבות שלה. אני... אמרתי שאני לא אתקוף את המשטרה, ואני לא עושה את זה. לא, אל תתקוף את המשטרה. אז אם אני אגיד לך למה, זה כמו התקפה. כל עוד זה בחקירה, אני אשמור על העניין הזה. טוב, מה קורה לפוליטיקאי שנמצא ממש בקצה העליון של הפירמידה? כל בוקר שלושה אולפנים, ארבע תחנות רדיו, לא אומר, כמעט לא לשום רעיון, ויום אחד זה נפסק. מה עובר לנדם? אני הפסקתי את זה. אני הפסקתי את זה בכוונה. אני גם פרשתי משבוע של הקואליציה, מכיוון ש... השבוש קואליציה זה תפקיד מעין ביצועי. זה הקשר בין הכנסת לממשלה, וכל ההחלטה שלך היא החלטה משמעותית. אז אמרתי, אני אעזור את התפקיד הזה, ויחזור להיות חבר כנסת מן השורה. לא נולדתי חבר כנסת, לא נולדתי שר, ואני מסוגל, גם לא התבשמתי מהתפקיד בשום דבר. אני עשיתי, עושה את העבודה שלי, אני מאמין בה. לגבי התקשורת, תשמע, אתם שיגעתם אותי, לא עזבתם אותי, וגם היום, כשאמרתי שאני חוזר להתראיין, לא הרבה, אבל לא מפסיקים לשגע אותי. כנראה שהתקשורת אוהבת אותי, מה אני יכול לעשות? זה המצב. אתה גם לא שונא אותה. בטח שלא, מה? אנחנו צריכים אתכם ואתם צריכים אותנו. זה נכון. תגיד, מתי הבחירות? לדעתי בפברואר-מרץ. למה? למה להקדים? זה לא עניין להקדים, קודם כל זה 4 שנים. וארבע שנים זה מאוד, זה בסדר גמור. ובית, המצב הוא שכל מפלגה כבר רואה את הבחירות, ולכן כל אחד כבר דואג לעצמו במובן של איך הוא נראה כלפי הציבור, ואי אפשר לקבל החלטות ענייניות. לאט לאט, ככל שהבחירות יהיו, זאת אומרת, יתקרבו, זה מה שיהיה. ולכן עדיף לעצור את זה באמצע ולעשות בחירות ולהתחיל את הכל מאפס. איך מגיעים לנקודה כזו? בהסכמה עם כל השותפות הקואליציוניות, או שמפזרים בעילה של חוק הגיוס, חוק הלאום, חוק המשהו? אנחנו בבעיה. דווקא בגלל שהליכוד מוביל בסקרים בגדול, הוא נמצא בבעיה. כיוון שכל מפלגות הלוויין שלנו ירדו. אנחנו לא עולים, זה לא שהגוש הימין, דתיים מול השמאל,
הגיע ל-80 מנדטים. אנחנו עוד באותם 67. אני לא מתייחס לאורלי לוי. אורלי לוי היא לא יכולה לומר מה היא, לאן היא תלך, כי אם היא תגיד שהיא מהימין, אז היא תאבד קולות מהשמאל, או ההפך. לכן אנחנו שמים אותה בצד. והמצב הזה, אנחנו לא יכולים ללכת לבחירות אם אנחנו לא נסכם מראש עם מפלגות הקטנות שלנו, מה הם מקבלים. ואת לכאורה, אנחנו יכולים להפסיד מהמהלך הזה. זאת אומרת, שר האוצר ירצה להמשיך להיות שר האוצר כתנאי לתמיכה בליכוד אחרי הבחירות, אם הוא ימשיך להיות שר אוצר, גם אם הוא יהיה עם 4 מנדטים. אנחנו צריך להבטיח לו את זה. שר ביטחון כנל. בנט רוצה את תיק הביטחון, אז הוא יקבל את תיק החוץ. זאת אומרת, בגדול, אנחנו נצטרך לסכם עם כל המפלגות מה הן מקבלות, ולא ללא קשר למנדטים. זה מהלך, בלי זה אתה לא יכול להקדים את הבחירות. כי אין לנו 61 מנדטים. דבר שני, שהיום אנחנו לא יכולים לנהל בחירות, זה בגלל המצב הביטחוני. כל עוד יש בעיות בצפון ובדרום, אף אחד לא יסלח לנו אם אנחנו נגיד שאנחנו הולכים לבחירות, זה לא הגיוני. ולכן במצב הזה לא יהיה בחירות כרגע, אבל יהיה בחירות בפברואר מרץ, הדברים עד אז יתיישרו. אתה מדבר עם ראש הממשלה, הוא רוצה, הוא מעוניין להקדים את הבחירות, זה מה שאתה מתרשם או מה שאתה שומע? הוא אומר, דוד, בוא נתחיל לפעול. לא, אני כבר לא בלופ הזה, כשהייתי יושב ראש קואליציה, ישבתי איתו פעמיים ביום, דיברתי איתו כמה פעמים ביום. אני זזתי את עצמי מהלופ הזה, לכן אני לא יכול להגיד לך מה הוא רוצה, אבל אני יכול להגיד לך מה הפוליטיקה דורשת. זה מה שאני אומר לך, זה המצב. הוא לא יכול ללכת לבחירות סתם ככה, בגלל שהוא מחליט ללכת לבחירות, ואתה רואה שגם מפלגות מונעות ממנו. עד שלא יסתדר להם העניין שלהם, הם ימנעו את זה ממנו, וזה טבעי. כלומר, אתה אומר בעצם שאנחנו בתקופה של מסע ומתן קואליציוני עוד לפני שיש בחירות, כדי נכון. שכולם יקבלו את הג'ובים שלהם. אין בעיה, כן, נכון. מי זה לא יהיה בחירות. וזה נראה נורמלי? אין סיבה כרגע, אבל יש דינמיקה, יש דינמיקה למשברים. ולפעמים המשבר גורם ל... ראית מה שקרה פעם שעברה שממש? תוך שבוע הלכנו כמעט לבחירות, אבל מה עצר את הבחירות? תתפלא, מה שעצר את הבחירות זה הרמדאן. הרי הערבים לא היו מוכנים לבחירות בגלל שביוני היה הרמדאן והבחירות הצריכות ביוני. ואז הם לא הסכימו לתאריך. זה היה בסדר מפלגת עבודה שהיא מאוד חלשה. וכחלון גם לא רצה, כחלון כן רצה. ואז יצא מצב שלא היה רוב לראש הממשלה על תאריך הבחירות יוני. ואז הוא ויתר על הבחירות. וזה מה שעצר את הבחירות, הרמדאן עצר את הבחירות. תגיד, יש מסע... תתפלא, אבל זה מה שהיה. יש מסע ומתן עם יאיר לפיד לגבי הממשלה הבאה, כי הרבה מאוד אנשים... הציפו סימני שאלה לגבי ההתנהלות שלו השבוע. איש אופוזיציה מצביע עם הקואליציה בנושא חוק הגיוס, תמוע לחלוטין, אלא אם כן יש משהו מאחורי הקלעים שאתם יודעים. לא, אין שום דבר. תראה, הוא הגיע למסקנה שהוא צריך לקיים את ההבטחה שהוא הבטיח בהתחלה, שהוא יצביע בעד חוק הגיוס של הצבא. אל תשכח שהוא היה חלק מהמערכת. הוא הופיע בפני הוועדה מספר פעמים כנראה. אז הוא הרגיש צורך לתמור בעמדה של הצבא. זה דבר ראשון. דבר שני, אני הייתי בטוח שהוא יחזור בו, כי הלחץ שהופעל עליו היה גדול והיו בטוחים. ולכן, אם שמת לב, מה הקואליציה עשתה? היא עשתה הצבעה שמית, לא הצבעה אלקטרונית. כי הוא יכול ללחוץ ולהצביע, פתאום להפוך את ההצבעה. החרדים יצאו החוצה בהצבעה השמית הזאת ולא הצביעו. רק בשלב השני, שראו מה יש עתיד מצביע, הם נכנסו פנימה והצביעו. אוקיי, זאת אומרת, לקחנו בחשבון את האפשרות שהוא יהפוך את ההצבעה. ואז כביכול החוק לא... יכולה להיות מלכודת להפיל את הממשלה. לא, יכול להיות, כן. זה גם טבעי. ולכן עשו הצבעה שמית וכולם יוצאו החוצה. אוקיי. שים לב, תעקוב אחרי זה ואז תראה מה היה. מה אתה אומר על המהלך הזה? ברמה הפוליטית הרי. קודם כל, אנחנו צריכים להגיד לו תודה רבה, זה לא צריכים להגיד לו. מהלך לא חכם במיוחד, אבל... לא חכם? לא, בכלל לא. אולי הוא רוצה להיות בקשר טוב עם החרדים, והחרדים רצו את החוק הזה בסוף, כי הוא לא כזה נורא מבחינתם. החרדים לא יצביעו בעד החוק הזה. כן, מישהו אחר עשה את זה בשבילם. אז הוא הצביע. עכשיו, בתיקונים שצריכים לעשות, וזה ברור שיהיו תיקונים, כי בלי זה לא ילך שום דבר, ואז הוא יהיה נגד, אז מה העניין? לדעתי הוא עשה טעות פוליטית, אבל זה טוב לנו. אז מה נגיד לו? תודה רבה, וזהו. יש מגעים או... העברת מסרים לגבי הרצון של לפיד לא להיות עוד פעם באופוזיציה, אלא אולי
לסגור עם נתניהו איתכם איזשהו דיל ולהגיד אוקיי, ביחד אולי אפשר להיות 50, ואז בואו נתחיל לנהל את המסע ומתן עם הקטנות? לדעתי, לפיד רוצה להיות בקואליציה. הבא. הקואליציה הזאת זה כבר לא רלוונטי, אבל בקואליציה הבאה הוא רוצה להיות, והכל פתוח. המפלגות החרדיות יכולות להטיל וטו על הדבר? נכון, בפעם האחרונה הם הטילו וטו, אבל הזמן עושה את שלו, אתה יודע, המשקעים יורדים. וגם הצבעות קורות, כמו הנה. השבוע. כן, אבל הם לא רואים את זה ככה, החרדים. הם לא רואים את זה כסיבה לתמוך בו או לא לתמוך בו, כי עדיין יש לו עמדות נגד החרדים, ובכל התחומים הקיימים. וברור להם שעדיף שהוא לא יהיה מאשר שהוא יהיה, אם הם רוצים לקדם את האג'נדות שלהם. אבל אי אפשר לדעת. אתה מסכים עם הכל פתוח. אם אתה מסכים עם הטיעון שרב אלוף במילואים בני גנץ מאיים על נתניהו? בכלל לא. הוא מאיים על לפיד ואבי גבי. למה הוא מאיים עלינו? בכלל לא מאיים עלינו. אנחנו את המנדטים שלנו נוציא, והגוש שלנו יוציא את המנדטים, כי נתניהו מתפקד מצוין. אז למה שאנחנו מפחד ממנו? חוץ מזה, זה בכלל סיבה לדחות את הבחירות. לאט לאט שהוא ישחק בציבור, ואז נראה מה יהיה עד הבחירות. יש איום כלשהו על הליכוד היום, כפי שאתה רואה אותו בזירה הפוליטית? איזושהי... בכלל לא. איזשהם חיבורים, איזושהי קונסטלציה? כרגע אין. האיום יכול להיות רק לבוא מבפנים. זאת אומרת, אם אנחנו נעשה טעויות מנהיגותיות או טעויות פנימיות שלנו, זה יכול להוריד לנו מנדטים. זה האיום היחיד. וזה קורה לפעמים. מבחינת השמאל, הם לא יכולים להם, כי הם מקובעים באיזה אג'נדות שהציבור בכלל לא רוצה לראות אותם. אז כל עוד הם מקובעים בזה, שיהיו בריאים. תגיד, איך אתה מסביר את זה שהליכוד נותן, גם הימין בעצם, נותן לנתניהו מרחב פעולה פוליטי כל כך רחב, למרות תיק 1000 ותיק 2000 ותיק 3000 ותיק 4000, 3000 הוא לא קשור באופן אישי או ישיר? איך אתה מסביר את זה שזה עובר איכשהו ליד הבייס שלכם? כי הבייס שלנו בליכוד או הבייס של הימין? הבייס בכלל, 32, 35 מנדטים בחלק מהסקרים. תשמע, א', הציבור שלנו לא מאמין לחקירה, לא מאמין בחקירה הזאת. כל ההתנהלות שמסביבה לא מאמין. ב', הימין במיוחד והליכודניקים בפרט אוהבים את נתניהו. באופן מושלם כמעט מבחינתם. ולכן נותנים לו את הקרדיט ללכת עם זה עד הסוף. עד כדי כך שגם אם ימלץ על כתב אישום, וגם אם יהיה כתב אישום, ירצו לראות אותו ממשיך לשרת את המדינה. והוא עושה את זה טוב. אז אם יש לה פרקליטות בעיה שהוא קיבל כמה סיגרים במתנה ואישן אותם, זה גם, אתה יודע, זה משהו מתקלה על הסיגרים, זה לא דבר שנשאר כל החיים. אתה יודע, ישב כל הכיסא הזה לפני כמה חודשים, דודי אמסלם מחליפך ואמר, מה הבעיה עם מיליון דולר מתנות בזה? זה מוצר מתקלה. קודם כל, אין פה מיליון דולר מתנות. שקל. וגם אין מיליון שקל מתנות, וזה, הרי זה שהם אומרים, זה לא אומר זה נכון. אוקיי, הרי מילצ'ן, עם כל הכבוד, הוא גם מעשן סיגר. אם הוא מגיע לארץ, עושה ומה, מה שנופל לו מהכיס, נופל בבאפ. לא. קודם כל, לא הוכח שכל מה שהוא קנה סיגרים זה בשביל נתניהו. וגם לא יכולים להוכיח את זה. הוא עשה המון מסיבות אצלו בבית, והוא קנה בשביל עצמו ובשביל החברים שלו. הדברים עוד התבררו. אבל ודאי שסיגרים לא מפילים ראשה, במיוחד שהגענו למצב, בקדנציה הזאת במיוחד, במיוחד שטראמפ עלה, שאנחנו יכולים ליהנות מנתניהו באופן מוחלט לטובת מדינת ישראל. זה המצב היום. הקשרים שלו בארצות הברית, עם הקונגרס ועם הנשיא, וגם באירופה, ועם כל מנהיגי העולם, אוסטרליה, קנדה וכו', הם קשרים שאנחנו יכולים ליהנות מהם, אז למה לא ליהנות מהם? מה הסיפור הזה, כל העמוק הזה, שחייבים להפיל אותו בגלל שהוא קיבל סיגרים? הוא לא קיבל סיגרים. עכשיו המצב הוא שהוא, למדינת ישראל, הוא מצוין. אם היה אובמה, אם היה קלינטון, הייתה עולה, אתה יודע מה, יכולנו להתווכח על זה. אבל היום, במצב הנתון, להגיד לו לך הביתה, זה טעות של מדינת ישראל. אז בוא תהנה ממנו כרגע, ואתה יכול ליהנות מהיכולת המנהיגותית שלו, הידע שלו, הניסיון, היכולת, ואיך שהוא מנהל את העסק, גם כלכלית, גם מדיניות חוץ. וכל זה, שיפסיקו להתעסק עם העניין הזה של הסיגרים. מספיק לו עם זה. דבר פעוט קטן, שולי, שאף אחד פה לא מושפע ממנו, וזה החוק. שהוא גם, הוא לא מעל החוק. צריך לזכור את הדבר הזה. אתה אומר, נהנים ממנו ברמה המדינית, אז בוא נשכח לו
את החמגשיות ואת הסיגן ואת המגשיות זה לא, קודם כל החמגשיות זה לא הוא, עם כל הכבוד. אשתו זה אשתו והוא זה הוא. אם אנחנו מדברים על משפטית, זה המצב, כן? אחרת, למה את היועץ המשפטי לממשלה הקודם לא העמידו לדין על העובדת הזרה שהייתה לו בבית? לא, כי הגיעו מסקנה שאשתו קיבלה אותה ואשתו טיפלה בה. וזה בדיוק מה שקורה בזה, אז למה אצל נתניהו... עושים את החמגשיות רגע בצד, נניח הוא לא ראה את החמגשיות. החוק, החוק נתנו לפרשנות. הוא לא ראה את המטפלת, הוא חשב זה... לא, אני אומר, שמנו בצד, לא ראו. בסדר, מה אין, הוא לא ראה, נכון? הוא לא ראה בכל זאת את זה. גם אהוד ברק לא ראה. אבל גם מבחינה משפטית, הוא זה, הוא ואיזי, מנסים לערבב את שניהם ביחד כל הזמן. שזה נוח מערבבים, שלא נוח לא מערבבים. אבל תבין דבר אחד, החוק הזה נתנו לפרשנות. אוקיי? הרי מה הם אומרים? אני ישבתי בפאנל של לשכת עורכי הדין. אתה הבנת אותי בתל אביב, ישב שם השופט רוזן, כן? והוא אמר, אין על זה ויכוח. אם קיבלת מתנה, כמו שנתניהו קיבל, זה היה עבירה פלילית בטוחה. אז למה לא העמידו אותו לדין מההתחלה? הרי הוא יודע שהוא קיבל את הסיגר. את זה הוא לא הכחיש, נכון? הוא הכחיש את הכמות, אבל... אז למה לעמיד אותו לדין? כבר 4 שנים מבלבלים לו את המוח. למה? כי הפרשנות נוטה לשני הכיוונים. ומה הם עושים בפרקליטות או במשטרה? יש להם את האג'נדה שלהם, לא נותנים לשום דבר להוזיז אותם ממנה. לכן זה נתון לפרשניות. זה כמו לקחת תיק 4,000. זה תיק מצחיק, התיק הזה. אוקיי? זה פשוט הגיעו למסקנה מראש, עוד לפני החקירה, שנתניה לא בסדר. אז קודם כל, מה, נראה לך שהפרשנות הנכונה, מבחינת כוונה פלילית וכל הזה, שנתניהו ייתן לו, לאלוביץ', לבזק, הטבות, במיליארד שקל על מנת שהוא יפרסם בוואלה שאשתו הייתה בבית יתומים. זה הפרשנות הנכונה של התיק הזה, והם מציגים לך את זה. יש עדי מדינה בתיק הזה, יש עדי מדינה, יש הקלטות. איזה עדי מדינה? מה זאת אומרת איזה עדי מדינה? יש לך את פילבר ויש לך את דיר חפץ, זה אנשים שהיו הכי קרובים למה שקורה שם. פילבר היה קרוב לאלוביץ' לא פחות מנתניהו. ואני אומר לך את זה באופן ברור. בסדר? מה זה אומר? מה, תחשוב מה שאתה רוצה. לגבי פילבר. ומיסטר חפץ, הוא לא עד מדינה, הוא מגה עד מדינה. תבינו, כבר 9 שנים לפני הוא כבר ידע שהוא עד מדינה. והקליט אנשים, דובב אותם על שטויות, ולקלטת שהוא ידע שמוקלט, הוא אמר דברים, ועכשיו מצטטים את זה בתקשורת. שהוא אמר שבקלטת, אבל הוא ידע שהוא מוקלט. לפני 7 שנים, לפני שבכלל הפרשה התפוצצה. והוא אמר את הדברים לקלטת, והוא דובב את האנשים, אני קורא לזה מגה עד מדינה. אתה יודע מה הבדיחה בליכוד? שבכלל הוא... מה הפעילים אומרים? אני לא חושב ככה, אבל מה הפעילים אומרים? ואל תזלזל אף פעם באנשים פשוטים. אומרים, שמו לו אותו כ... נו. הפרפרת שמו לו אותו מההתחלה. אחרת מה ההיגיון שהוא ילך וידבר עם זה וידבר? עכשיו אנחנו יודעים מה זה קלטת. לפעמים אתה עצבני על משהו. או לראש הממשלה, לא משנה על מי. ואתה אומר דברים שאתה לא מאמין בהם במאת האחוזים. אבל הם יוצאים בקלטת. ואחר כך, אחרי 7 שנים, לך תסביר. שים לב, כשאתה כועס, ואתה אומר את הדברים, לא תמיד אתה אומר את הדברים, 100% אתה מאמין מה שאתה אומר. כן, אבל... אבל זה קורה לכולם, לכולם זה קורה. עכשיו, זה לא היו קלטות של אנשים בשיא עצביהם. לא, אבל הם אומרים דברים שהם עובדה, שאותו חשב היה במשטרה, אני קראתי מהתקשורת, הכל מפורסם מהתקשורת. שהוא אמר, הוא הוריד את הערך של הדברים שהוא אמר, בקלטת. כי זה טבעי. לא תמיד שאתה אומר דברים, ואתה מוקלט וזה, לא תמיד אתה מוקלט, אבל כשאתה אומר דברים, אתה מאמין בהם במאת האחוזים. ואתה מתכוון אליהם במאת האחוזים. אז זה לא אומר שום דבר, העדי מדינה האלה. כלום? לא, כלום. אז מה כן אומר? זאת אומרת, מוצרים מתקלים זה לא חשוב, עדי מדינה הזה כבר באמת באו לתפור אותו. לכאורה, יש פה רדיפה, לפי מה שאתה מתאר. רודפים את ראש הממשלה, כולם. כולל היועצים הכי קרובים שלו. מי זה יועצים הכי קרובים? החפצים למיניהם. חפץ, רק חפץ. מי עוד? לפילבר, שהמנכ״ל. פילבר המנכ״ל. משרד התקשורת שנהיה עכשיו עד מדינה. ואריה אירו. ואריה אירו שהיה ראש על... אריה אירו היה עבריין בפני עצמו, נכון? הוא עבריין בפני עצמו. העבירות שאריה אירו היה צריך מאושם בהם יותר גרועות מהשמות שמאשמים. אבל אין ויכוח לגבי החומר שהוא מביא למשטרה ולפרקליטות. הוא הביא להם קלטת. זה מה שהביא להם. אריהו, קלטת. מה בקלטת הזאת יש?
הקלטות. נתניהו שיקר את... עבד על... עזוב את המילה שיקר, עבד על מול ידיעות אחרונות, ומול ידיעות עבד עליו גם כן. זה מה שעולה מהקלטת הזאת. שניהם עבדו אחד על השני, וזהו, ולא ביצעו כלום. רק לעבור את הבחירות. אז מה יש בזה? תשמע, כל דבר לוקחים אותם, אני לא יודע, לפרשנות, אני לא יודע לאיזה פרשנות בכלל. אז אני שואל אותך, אפרופו גם במחבר את התיק שלך גם, מחפשים, לוטפים אתכם? אותך, את נתניהו, את הגברת נתניהו, את כל העולם אשתו? מישהו, לא... יש איזה קנוניה נגדכם? אני לא רוצה לדבר על התיק שלי. אבל אני יכול להגיד לך, בתיקי נתניהו, הרצון להצליח במשימה הוא בעייתי. זאת אומרת, התחלת חקירה נגד ראש ממשלה, במיוחד הפרסום, הוא עובד, הוא משרת את ה... אתה יודע, את עצמו כבר, אני קורא לזה. אחרי כל כך הרבה חקירות, עדי מדינה, עלויות כספיות של הרבה מאוד כסף. אנחנו מדברים על 250 מיליון, לפחות עשרות מיליונים. זה כבר מוביל את עצמו למצב שחייבים להצליח בחקירה. ומפה תבין לבד. אתה מעריך שיהיו כתבי אישום בפרשיות ראש הממשלה? לא יודע. יכול להיות, אני לא מכיר את התיק. לפי לתוך העניין, אבל בסדר, נו, אז מה אם יהיה? אז מה? ויש בית משפט, בית משפט צריך לדון בעניינים. ראש ממשלה יכול להמשיך לכהן גם עם כתבי אישום נגדו, כן. וזה ישתרש וזה מקובל וזה מקובל עליך. למה? זה מקובל בחוק, איך אמרת? יש חוק, נכון? למה פה החוק לא מתאים? החוק אומר... כי במקרה אריה דרעי, בית המשפט העליון שלח אותו. אריה דרעי היה שר, נכון. יש הבדל. שר יכול לעזוב ולחזור לאותה ממשלה. ראש ממשלה שהוא זה ואין ממשלה, הוא מפסיק להיות ראש ממשלה. הוא כבר קיבל את, את העונש עוד לפני שהוא התחיל. ולכן חוק יסוד הממשלה או משהו כזה, הוא נותן מצב שראש ממשלה רק בהרשאה סופית יצטרך לעזוב. זה החוק. אז מה עכשיו? אז פתאום החוק לא מתאים. אבל הוא מתאים לנושא של הסיגריה ומתאים לנושא הזה. אבל בזה לא מתאים. בזה, אם, ציבורית זה לא מתאים, נכון? אז מי קובע אם לא. ציבורית מתאים או לא? אם נתניהו עכשיו יהיה בחירות והוא יזכה ל-60 מנדטים, אז הציבור, מה? הציבור לא קובע ציבורית אם מתאים או לא? רק אתה, רק היועץ המשפטי הממשלה קובע אם ציבורית זה מתאים או לא? דודי אמסלם. אז מה העניין הזה? לא מבין. זו פעם שנייה שאני מציין אותו. ישב על הכיסא הזה, באותו אירוע ואמר, ראש ממשלה עם כתב אישום לא יכול לכהן. כראש ממשלה. וחזר בו מיד אחרי זה, כן. מה את שני גבר? לא, כי אתם, תבין, יש חוק. כל הכבוד לתקשורת ולמשטרה ולפקליטות, מי שקובע אם זה ציבורי טוב או לא, זה הציבור. הציבור הרב. כולם יהיו פטרונים של הציבור. שהם יודעים מה הציבור טוב לו ומה הוא יודע ומה הציבורי. אם הוא מקבל... הוא מקבל את רשות הממשלה שוב פעם בבחירות, אז למרות החקירות ולמרות ההמלצות, אז מה זה אומר? שהציבור חושב שזה עדיין בסדר, מבחינתו. אז מה? מה הבעיה? אבל עדיין אתם תגידו שהחוק, שזה לא בסדר, החוק הזה... אתה יודע שהאופוזיציה מגישה כל חצי שנה הצעת חוק שאומרת שראש ממשלה יצטרך לעזוב ברגע שהוגשנו כתב אישום. למה היא מגישה את זה? כי החוק אומר אחרת. אז היא מגישה הצעת חוק. גם כדי להביך אותנו כביכול, אבל גם כדי לשנות את החוק. אז מה אתם רוצים? אני לא מבין. זו שאלה מצוינת. נדמה לי אולי שליחי ציבור שלא מסתבכים בפלילים. אולי, לא יודע. אז בוא נעשה. אופציה. אתה הרבה מסתבכים בפלילים כי אמרתי לך משהו. קודם כל הפרשנות שנותנים למעשים האלה היא פרשנות תמיד נגד אנשי הציבור. והיו המון פעמים שאנשי ציבור הסתבכו לכאורה. והפקליטות שחררה אותם ובית המשפט שחרר אותם. ויש גם מקרים הפוכים שבית המשפט פסק לרעתו. ויש מקרה שבית המשפט פסק לרעתו של חבר הכנסת משס, שהיום אומר עד המדינה שאמרו לו להגיד, והוא מצטער שהוא אמר את הדברים האלה. וצריכים היום לתת לו חנינה על סמך זה. אז מה? אז לא הכל זה שחור לבן. יש דברים באמצע. עד מדינה, מה הוא אמר? שמעת אותו, נכון? הוא אומר, הכריח אותי להגיד, עכשיו, מה זאת אומרת, הכריח, לא אומרים לו, תגיד כך וכך, בוא אני אסביר כך, זה הולך התהליך. עד המדינה הרי נחקר, הוא לא בא ישר להיות, זה לא חפץ שבא מוכן, בסדר? עד מדינה, הוא בא לחקירה, שואלים אותו שאלות, אז לפעמים הוא שומע עשרות השתיקה, לפעמים זה, הוא בא יודע לפי השאלות, ומה שהם קשקשים איתו, מה הם רוצים, כשהוא נהיה עד מדינה, הוא יודע כבר מה להגיד, זה בערך המציאות. אז לא תמיד מה שעד מדינה אומר, זה אמת לאמיתה.
בוא נחזור רגע לפוליטיקה, בטח עוד יהיו שאלות מהקהל לגבי החקירות האלה, אם מה שנקרא הציבור ירצה, הציבור יענה וישאל. קצת פוליטיקה בתוך הימין, יש איזו תופעה מאוד מעניינת, אתם מתחזקים בסקרים בתקופה האחרונה, 32-35 מנדטים. יש לנו סקרים יותר גבוהים, שתהיה. כן, 49 מנדטים, 68, 129, אתם בעצם... לא, יש לנו סקרים, אנחנו פעם בשבוע עושים סקר, שתהיה. פעם בשבוע יש סקר? כן. כי תמיד מכחישים שאתם עושים סקרים. לא, אני אומר לך, עושים. אוקיי. מה מכחישים? לא, תמיד אומרים, ראש הממשלה לא קובע את עמדותיו לפי... לא, סקרים לגבי המנדטים, לא לגבי אותו. אוקיי, מי עושה? הליכוד? הליכוד עושה, כן. תקציב הליכוד הולך על זה? סתם, לא נצטרך. כמה עולה סקר, תגיד לי? שטויות. אה? כספי הציבור, מה זה משנה? מה זה כספי הציבור? זה כספים שכים למפלגה. אני צוחק, מה אומר מהסקרים הפנימיים שלכם? יותר חזקים מהסקרים האלה. זרוק מספר. אני לא יכול להגיד לך. מעל 40? לא, אבל לא. אבל אתה יודע מה, לא משנה, כל דבר בין 35 ל-40 מנדטים זה קניבליזציה של הימין בעצם, אתם מרסקים אולי את הבית היהודי, אולי את ליברמן. אז אמרת לך, יש פתרונות לעניין, אז הפתרונות הן שאנחנו נחזק את המפלגות בתפקידים שהם מקבלים, ותפקידים זה... לא, אבל אם מישהו לא עובר את אחוז החסימה למשל. אז מה אני יכול לעשות? תגיד לי, מה אתה שאני אעשה? שאני אוריד אותו ואני אשים אותו מעל אחוז החסימה? זה מה שיש, עד כאן. אני לא שואל, לעשות, אני לא שואל את זה סתם, אני אגיד לך מה, יש מפלגה קטנה בימין ששמה הבית היהודי, הבית היהודי זו מפלגה שכל פעם אתם נלחמים בסוף על המנדטים של אותו בייס. כן. בפעם האחרונה ראש הממשלה בקמפיין גאוני בשלושה ימים שתה להם כמה, 4 מנדטים פלוס מינוס בפוטו פיניש? הוא בגיטרה. הוא מנגן בגיטרה. ואנחנו עשינו לו סיטרה, מה שלקחנו לו את הכל, נכון? יפה. אתה רואה את הבית היהודי, את נפתלי בנט, איילת שקד, אולי עוד כמה אנשים נכנסים לתוך הליכוד, רוצים אולי במשותף? לא. מאז הסיפור שהיה של ישראל ביתנו, למדנו לקח, זה מוריד מנדטים לקבוצה. עדיף שכל אחד ירוץ לבד, והליכוד יקבל את שלו, והם יקבלו את שלהם, ואחר כך נתאחד. תגיד, היית רוצה נגיד את נפתלי בנט כפרסונה, או את איילת שקד בתוך הליכוד? איילת שקד, לדעתי, היא תתקבל בברכה בליכוד, ואם היא תתמודד בליכוד, היא תצא ראשונה בפריימריס. בום, מה שנקרא. זה המצב. הילד שקד בתוך הליכוד מנצחת את מירי רגב? הגברת הראשונה של הליכוד? את כולם תצא. לא רק את מירי רגב, כל מי שירוץ, גם גדעון סער, גם ישראל כץ, כולם. תצא את כולם. היא אהובה מאוד ואהודה מאוד בקרב בוחרי הליכוד. תבין, אנחנו בליכוד, בניגוד למפלגות אחרות, אנחנו מקבלים בשמחה אנשים רציניים שהם יכולים לתרום גם לליכוד וגם למדינה. הוכחנו את זה בהרבה פעמים בבחירות פנימיות. עוד מעט תפתיע אותי ותגיד לי שיש גם מגעים איתה. לא, לא. בנט. אין מגעים. היא נאמנה לי בנט באופן מוחלט. אין, אבל אני אומר לך, אם היא תרצה, אז צריכים לקבל אותה בברכה. היא יכולה להיות ראש ממשלה? בעתיד, אחרי תום נתניהו נגיד ב-2090. אל תסבך אותי, כי אתה מבין, בזה עזוב, אבל לגבי המודדות בפריימריז והזכייה שלה, כן. ואני אישית אתמוך בה גם. כן? כן, למה לא? מעניין, יותר ממעניין. אבי גבאי, היה רגע, כשאני אומר רגע, זה באמת היה רגע, זה לא... כמה שניות בודדות שאבי גבאי נתן את התחושה שאולי יש פה משהו אחר במפלגת העבודה. התחושה... נתח לי את התופעה הזו, מה שקורה שם, במפלגת... מה זה נתן את התחושה? אתם, נתן לכם את התחושה. הסקרים, הדיבור... אתם התקשורת, העיתונאים. עוד לפני שהוא צץ ושמתם אותו, לא מועמד לראשות ממשלה, מועמד לנשיאות ארצות הברית. עזוב אותך, נו. אני לא. מה? למה אתה אומר? אולי אתה לא, אני מדבר על תקשורת באופן כללי. אל תכליל. כל בן אדם שהוא נבחר במפלגת העבודה ועושים לו סקר שבוע אחרי זה, הוא מכפיל את המנדטים. ולאט לאט הוא יורד, תסתכל מה שקרה לשלי חימוביץ', שהיא נבחרה מיד, היא קפצה במנדטים בצורה רצינית. אבל זה לא אומר שזה מה שיהיה בסוף. איך אמרתי לך לגבי גנץ? אבל ניתן לו להישחק קצת בציבור, זה מה שקורה עם המועמדים האלה. הציבור בוחן אותם, מסתכל. מפלגת עבודה גם הורסת את כל האנשים שלה, הכל בסדר. לא, אבל אבי גבאי הוא בא ממקום אחר. פה אני רוצה להתעכב איתך בגלל הניסיון הפוליטי שלך. בן עדות המזרח, אדם מצליח, איש עסקים, בא עם רוח אחרת קצת, אולי אפילו עם אמירות טיפה יותר ליכודיות ימניות. מה קרה שם לדעתך? איך זה התרסק? קודם כל, אני לא יודע לזה איש עסקים אתה מדבר, הוא היה מנכ"ל בזק. בזק הייתה חברה ממשלתית, משהו ממשלתי. אז איזה איש עסקים, לא... חוץ מאשר להרוויח כמו איש עסקים, כן, אבל להגיד עליו איש עסקים זה לא נכון. זאת אומרת, זה הגזמה. זה הגזמה, ודאי. שר הקרא, מה אמרת על איילת שקד? כן.
כן, בסדר גמור. נהיה או לא נח? תגיד... מה, היא אמרה? זה מי רגע מזה. תגיד, איך אתה מסביר את התופעה של גבאי? גבאי השתלט על המפלגה. השתלט. זה מה שקרה. הוא בכלל ליכודניק, אומרים. אני לא, הוא לא ליכודניק. זה שאדם מצביע ליכוד, זה פעם אחת בחיים שלו, זה לא משהו, הוא לא יכול לבוא ולומר להיות משהו אחר. אני ליכודניק, אני מגיל 16, עד היום לא שיניתי את העמדה שלי. אבל הוא לא, הוא יכול להצביע. אבא שלי היה כזה. כל מערכת בחירות הוא היה מצביע משהו אחר. אז מה, שהוא הצביע ליכוד, אז הוא נהיה ליכודניק? יש קולות צפים כאלה שמצביעים תמיד. לכן אני לא, פה אני לא חושב שאתם צודקים, אבל הוא לא מתאים להיות ראש ממשלה, ולאט לאט עולים על זה. הוא בהרצאה אחת עשה טעויות שגרמו לו להפסיק. מאותו רגע הוא התחיל לרדת. הוא אמר שהוא מוכן להיות מספר 2 של לפיד. ואז אמרו, אם אתה מוכן להיות 2, אז עזוב, זה נצביע לפיד, מה אנחנו צריכים אותך? ובאותה הרצאה הוא גם דיבר על הסיפור של הקמיעות ושל של השמאל מול כדורי וכל הדברים האלה, ואז הוא איבד גם את השמאל. באותה הרצאה הוא איבד את השלטון מבחינת השמאל. באותה הרצאה. שתי טעויות בשתי דקות. לא אני יכול לעשות. אתה מעריך שהוא יהיה יושב ראש מפלגת העבודה בבחירות הבאות? לא, הוא לא יהיה. חד משמעית? חד משמעית. מה שנקרא כפד ראשו על פי הנוהל. הוא כיבד ראשו, והם כיבדו אותו, מה את רוצה ממני? מה? מי לדעתך יהיה שם יושב ראש מפלגת העבודה? הבא? אני לא פרשן לעניין. לא, זה תן. אבל אגיד לך את האמת. זה לא משנה, אתה אומר. זה לא משנה, אבל אם אני הייתי מפלגת העבודה, הייתי שם את ציפי לבני מקום ראשון. תסביר. יהיה לכם יותר קל איתה, אתה אומר. לא, בכלל לא יהיה יותר קל. פשוט היא גם ככה מקבלת שריונים. אם היא תהיה ראשונה, לא יהיו שריונים. והיא יכולה להביא את הציבור שלהם יותר טוב ממנו. זה המצב. זאת אומרת, היא יכולה לנגוס חזרה מיש עתיד את המנדטים שברחו. מעניין. מה, מלא כותרות היום, מה יש לך? למה כותרות? אני נתת לך פרשנות, זה לא אומר שאני צודק, אבל... בניהו כבר מסורף את המדינה פה עם הציוצים שלך. תגיד, בחירות מקומיות, אתה עכשיו מעורב בזה קצת, קצת הרבה. אתה בעצם לקחת על עצמך את אחת העבודות הכי מבעסות בליכוד, בפוליטיקה, לריב עם כולם. כי אתה מחזיק את הכסף של הבחירות המקומיות. לא, לא, אני מחזיק את הכסף. אני לא אשאל אותך עכשיו על הזרנוג הדלית, אני אשאל אותך על ירושלים, שפה הבחירות הכי מעניינות. יש לכם שר, זאב אלקין, איש בשר מבשר הליכוד. כן. הולך לראש הממשלה, אומר לו, תתמוך בי. אני שר לענייני ירושלים, אני רוצה להתמודד. הוא אומר לו, לא תומך בך. לא, הוא לא אומר שהוא לא תומך. הוא לא אומר שהוא תומך. הוא אומר לו, אני עדיין לא תומך, עדיין לא יכול לצאת בהצהרות. זה מה שהוא אומר. זה מה שאומר ראש הממשלה, אני עדיין לא יכול לתמוך בחפה פומבי. ראש הממשלה מאוד היה רוצה לתמוך בו לדעתי. יש עליו לחץ של שר הביטחון ושר הפנים, ועכשיו גם נהיה לחץ של הסעיף המקומי, שהוא סעיף מאוד חזק. לכן אנחנו הבנו את ההחלטה אליו. להגיד לך, לא משנה מה, אלקין יהיה ראש העיר. באמת? כן. איך? אתה חייב את הדילים עם המפלגות החרדיות. אתם סגורים עם המפלגות החרדיות? קודם כל, המפלגות לא הולכות מקשה אחת. וגם ראש עכשווי הלך, חלק תמכו בו, חלק לא. דבר שני, אף אחד לא יודע את זה אולי, אבל השליש מבוחרי ירושלים הם כיפה סרוגה. בדיוק כמו החרדים, הם עושים פחות רעש. ואלה, יש תמיכה של הבית היהודי, יהיה תמיכה של הבית היהודי באלקין, ולכן הוא יכול לקבל את השליש הזה. לפעמים, אם יהיה מועמד חרדי, זה יכול לחזק את אלקין לגבי ההצלחה שלו בבחירות. כי היום הרוב החרדים רוצים לתמוך במשה לאון. ברגע שיהיה להם מועמד, ואלקין יקבל את הקולות של הכיפה הסרוגה, שהם שליש מהבוחרים, פלוס קולות נוספים שיש לו, יכול לנצח. זה המצב. אז אי אפשר לדעת מה יהיה. הכל פתוח בירושלים. לגבי הליכוד, יש סכסוך בין הסעיף המקומי לאלקין כרגע, וזה יוצר מצב שאנחנו לא יכולים כרגע להתערב, כי אנחנו, המדיניות שלנו לא ללכת נגד הסניף. גם אם אתה מפסיד פה ושם, או ראש עיר אחד או שתיים, אנחנו נותנים, יש לנו הליכים דמוקרטיים, אנחנו נותנים לסניפים את המעמד שלהם, אנחנו לא פוגעים, כי הליכוד נבנה על הסניפים, נבנה על הפעילים. לא הכל זה ראשי... אבל בשורה התחתונה אתה אומר, לא משנה מה,
ראש העיר הבא של ירושלים זה זאב אלקין, איש הליכוד, ונתניהו גם יתמוך בו בפומבי בעתיד הלא רחוק. זה יקרה. אנחנו צריכים עכשיו ליישר את העסק בין הסניף לאלקין, ששם יש קצת בעיה. בשביל זה שמו אותך בתפקיד הבלתי אפשרי הזה. אני בינתיים לא מתערב, בגלל דודי אמסלם אני לא מתערב בנושא הזה. טוב, שאלה האחרונה שלי, והיא נוגעת, או אולי שתי שאלות האחרונות, נוגעת אחת לחקיקה שעברה השבוע, והיא חקיקה שמן הסתם כל מי שיש לו פה ילדים תוהה למה בצורה כל כך צולעת. חוק הפיקוח בגני ילדים, מצלמות. כן. במקום ללכת all out ולהגיד חבר'ה שום ממצלמות, אתה אומר, אנחנו ממליצים ומדרבנים גני ילדים לעשות את זה. למה לא ללכת ולשים מצלמות בכל גני ילדים כדי שאנשים, גם אני, נשם בשקט? למה בחצי דרך? אתה לא, גם אם תשים מצלמות, אתה לא תשם בשקט. זה קודם כל להתחיל מזה. בגלל שמישהו צריך לראות את המצלמות האלה, כל הזמן באופן קבוע. ואין מי שיעשה את זה. ההורים, זה לא, יש התנגדות של היועץ המשפטי לממשלה בעניין הזה, האם לצלם את הילדים. אנחנו לא יודעים לאן יגיעו הצילומים האלה, בסופו של דבר. יש היום המון, את יודעת, את זוכרת את הסיפור של הדוגמנית, שהתלבשה בזה ולקחו, ומישהו נכנס למצלמות והעביר. יש בעיות רציניות מאוד עם העניין הזה, משפטיות וגם אתיות, ויש התנגדות של משרד המשפטים לעניין הזה. העלות של זה 700 מיליון שקל בשנה בערך, אם אתה תנסה מה שאתה אומר, ועל זה, זה יוצר בעיה. לכן הלכו על השיטה השנייה. וגם פה, נשאלת השאלה, לא תפתור את הבעיה של חדירה למצלמות, ואני לא יודע לאן זה יכול להגיע, ומי יראה את זה. צריך מישהו לראות את ה... לא רק שיש בעיה. הרי מה הרעיון? אם יש בעיה, אז פותרים את המצלמות. נו באמת. אז מה, זה רק בשביל להרשיע מישהו? צריך ליצור תרתעה. ההרתעה תיווצר אם, יהיו מצלמות, ואם ידעו שמסתכלים על המצלמות האלה פה ושם. אז יש פה בעיה. אני לא, תאמין לי שאני לא התעסקתי בזה. כשהייתי יושב-ראש קואליציה, התעסקתי בכל דבר. פה אני לא נכנסתי לעניין הזה. יש בעיות כאלה ואחרות. יפתרו אותם, כי חייבים לפתור את הבעיה הזאת שידעו שהמעונות הן בעייתיות, הן בעייתיים. המעונות הן בעייתיים כי יש המון מעונות פרטיים. ואין רגולציה נכונה על המעונות, אז זה צריכים לפתור את זה, אבל זה יעלה הרבה מאוד כסף. אם כבר מדברים על חקיקה, וזו השאלה האחרונה שלי, יש תחושה שהממשלה הזאת עושה כל מאמץ כדי לפגוע בבית המשפט העליון ובשלטון החוק ורשויות החוק ובמשטרה, ורשמתי לעצמי רק כמה דוגמאות. זה גם בית המשפט עושה מאמץ לפגוע בנו, הכל בסדר, זה הדדי. חקיקה מטריסה, פסקת ההתגברות, חוק צרפתי, חוק האזנות סתר שאתה רצית להעביר, חוק תקציב חקירות עכשיו שפתאום יצא שהממשלה מפקחת על התקציב של החקירות של המשטרה. לא, הממשלה צריכה לפקח. יש שתי אופציות, או שאתם אשכרה רוצים לחרב את שלטון החוק, או שזה סוג של משחק, אתה זורק משהו, אתה תגיד עכשיו חוק האזנות, והטילות למיניהם יתעצבנו ויגידו, מחרבים פשיסטים וזו וזה, במשך חודשים אנחנו נריב על השטות הזאת, ולא יקרה שום דבר. לא, אז קודם כל, מה האופציה האמיתית? א', מהרבה מאוד מחוקים אני לא יצא שום דבר. אז לכן אני אומר, אולי אתם משחקים בנו. לא, זה המצב. אבל מה אתה, אני לא מבין. אנחנו בעד אג'נדה מסוימת. אנחנו מעבירים אותה לציבור, בין למצוא את הרצאות חוק, או נאומים כאלה ואחרים. אבל יש כאלה, אין לנו רוב בכנסת. בגלל כחלון, אנחנו לא מסוגלים להעביר את זה. אז לא להגיד כלום? להגיד הכל בסדר? מה אתה רוצה? אני לא מבין. שמע, זה נשמע לך נורמלי שחברי כנסת יפתחו על חוק התקציב, על תקציב החקירות של משטרת ישראל? כן, למה לא? אני אגיד לך, אני אסביר לך. אז מה? יש הפרדת רשויות? לא, יש הפרדת רשויות. לא, אבל במשטרה, שים לב, כל הרעיון הוא שבמשטרה מי שקובע את התקציב זה המשטרה. חלוקת התקציב. השר אין לו השפעה. נכון. למה שלא לו השפעה? בכל משרד ממשלתי, כולל במשרד המשפטים, לשר יש השפעה לאן ילך הכסף. עכשיו, לא אומר לך לא ילך בכלל לחקירה, אבל לכאורה הוא יכול להחליט ש-50% מהתקציב של המשטרה הולך לחקירות, ללאו, הוא יכול להחליט. מפכ"ל המשטרה רואה את התמונה של הפשע במדינת ישראל. איזה תמונה? זה הפשע היחיד במדינה? לא יודע. לא, לא יודע, אני רוצה להבין, זה הפשע היחיד? מה, מה שקורה בכפרים הבדואים, מה שקורה בדרום, זה פשע פחות חשוב מהנושא של השחיתות. ביור השחיתות. אז אני אומר, ביור השחיתות זה... ביור השחיתות, אז אתה טועה בגדול, אתה טועה בגדול. ביור השחיתות זה דבר חשוב, אבל זה לא הדבר היחיד. מה שקורה בדרום, שאף אחד לא מטפל בנושא הבדואי, ובנושא של מה שקורה שם, זה דבר שהוא חסר תקדים. מה שקורה במושבים, בטרור החקלאי,
זה דבר חסר תקדים, זה לא היה אף פעם. אז אתה יכול להגיד עד מחר, אבל השר לא יכול לעשות כלום. השר נהיה פרשן, אתה יודע? פרשן. הוא שולח הודעה לתקשורת, כמו שחבר כזאת שולח. צריך ככה, צריך ככה, אבל הוא לא, הוא לא יכול לעשות כלום. כי הוא לא קובע כלום. אז תשנה את הסדרת התפקיד של השר. אז על מה אתה מדבר? תשנה את החוק, את חוק יסוד הממשלה, את ההשפעה של השרים. אל תתערב בתקציב המשטרה. באיזו עמדה אתה או השר יכולים להגיד באיזו חקירה, לאיזה תקציב, 100,000 שקל או מיליון שקל? אני לא יכול להגיד, גם אף אחד לא דרש מחבר כנסת שיגיד, אבל שר שהוא בתוך העניין של המשרד, והוא מקבל את כל המידעים, את כל הסטטיסטיקות, בזמן אמיתי, מה, הוא לא יכול לבוא ולהגיד, חשוב לי הנושא של הטרור הבדואי בנגב? הוא לא יכול להגיד? הוא לא יכול להגיד, על זה אני רוצה, עכשיו תעבירו לשם 1,000 לוחמי יסם? הרי אנחנו יודעים שהשוטרים מפחדים להיכנס. כשהם נכנסים, נותנים להם שתי סתירות והולכים הביתה. מי שצריך כאן זה משמר הגבול והיסם. אתה צריך לקחת 1,000 משרות, להגדיל, לשנות ולשים אותם שם. רק כך זה יהיה לך פתרון. יש גבול, אתה יודע שפעם, ואני אגיד לך מה המערכת המשפטית תמיד אתה עושה. אתה מחליש את הצד השני. לא, זה אני לא מחליש שום דבר, אתה יכול גם להגדיל תקציב, זה לא נכון. תגדיל תקציב. אבל תבוא עם סיבות, הוא לא בא, הוא לא בא, הוא לא בא ואומר, אני רוצה 1,000 אנשי יסם לזה. אוקיי. אבל כן הגדילו את להב מ-100 עובדים או 200 עובדים כבר ל-1,000 עובדים, זה כן. אבל להביא 1,000 אנשי יסם לדור, תן לך דוגמה, איך המערכת המשפטית גורמת לנזק, בסדר? בגלל עקרונות נכונים, אבל לפעמים צריך, אתה יודע, את הצכל, לא רק עקרונות נכונים. בזמנו החליטו החליטו לתת חוות חקלאיות בנגב, בתוך היישובים, ליד היישובים הבדואים, לאנשים שהם מסוגלים לעמוד במלחמות האלה. בדרך כלל זה אנשי, אתה יודע, כמו אנשים שהולכים יהודה ושומרון להתנחלויות. נתנו לאנשים את הדבר הזה. מה באה המערכת המשפטית והמבקר המדינה, כולם? צריך מכרזים. כל מי שקיבל בלי מכרז צריך להחזיר את השטח. אז מה עשינו בזה? הפסדנו 10-15 שנה של נוכחות בשטח, של אנשים שיכלו ללחם בהם. וקום זה, פינינו את כולם, לא נתנו לאף אחד, הם השתלטו על הכל. עכשיו גם אם אתה רוצה, אתה לא יכול לשים אף אחד. אז הפסיקו כבר עם העניינים האלה. יש גם דברים, עוד עניינים חשובים במדינה. ולא רק הדברים האלה. טוב, שאלה האחרונה, בנימה אופטימית זו, אתה מעריך שהמפכ"ל על שכי ימשיך לעוד שנה? אני, בגלל שאני בחקירה, אני לא רוצה. יצאת מזה בזו. לא, זה לא צריך להגיד. בוא נקבל קצת שאלות, כי אנחנו מתקבלים לסוף. כן, אדוני. דוד. מה? תהיה כנה. הכנת הרבה שאלות שם, בבחינת דינה. יש לי הרבה שאלות, אבל... כן. תהיה כנה. אתה סיפקת פה כותרת שאתם מנהלים מסע ומתן עם חברות הקואליציה כדי להקדים את הבחירות. לא אמרתי, אמרתי זה לא צריך לעשות. אמרת את זה. אמרת שכבר היה צריך להיות בחירות ובגלל הרמדאן זה נדחה. תהיה כנה, זה בגלל החקירות של ראש הממשלה? לא. דוד. ראש הממשלה... בוא אני אגיד לך. האיש הוא חוקר להב. בסדר, בסדר, היה. היה חוקר להב. המצב הוא כזה, הבחירות ביוני לא התאימו לראש הממשלה, התאימו לליכוד, התאימו לכחלון, לא התאימו לחרדים, לא התאימו למפלגת העבודה ולא התאימו לערבים בגלל הרמדאן. התוצאה הייתה שהיו 40 מנדטים בעד בחירות ביוני, אוקיי? כולל יש עתיד. הליכוד, יש עתיד וכחלון, זה נתן 51, נכון? הערבים תמיד רוצים בחירות, כי הם מקבלים את אותה תוצאה, מקבלים גם כסף, מחלקים אותו לחבר'ה והכל בסדר גמור. פה הם התנגדו, ואז היה איחוד בינם העבודה וזה וזה, ואז היה רוב מעל 60 מנדטים נגד בחירות. אז אמרתי, בגלל הרמדאן לא היה בחירות, כי אם לא היה רמדאן, הערבים היו מסכימים לבחירות ביוני. מה, אתה רוצה שאני אגיד לך משהו לא נכון? זה המצב, זה לא קשור לחקירות בכלל. מבחינת ביבי הוא הסכים לבחירות, לא הייתה בעיה. עוד שאלות, הזדמנות נדירה. עוד שאלה. בבקשה. אתם נשארתם בהגנה על יישובי עוטף עזה, הממשלה מזגזגת בעניין של מתווה הכותל, אין לממשלה, הממשלה גם מזגזגת בעניין של השוויון בנטל. אז בוא תגיד לי, אז אם הציבור בוחר בכם, בוחר בליכוד, בוחר בנתניהו, אז מה אתה חושב על הציבור? ומה אתה חושב בנושאים האלה? אתה יודע, בניגוד לשמאל, שאז בן אהרון אמר שהציבור השתגע, שבגין עלה לשלטון, מה שמוכח שזה לא נכון עד היום, אנחנו חושבים שמה שהציבור חושב ואומר, קודם כל זה הדבר הכי חשוב ביותר.
אנחנו לא באנו להיות בעלי הבית של הציבור. הציבור יודע מה שהוא עושה, הוא יכול לטעות, אבל הוא קובע, לא אנחנו. עכשיו לגבי מה שאמרת. קודם כל, מתווה הכותל, אנחנו, היה הסכם פשרה שהחרדים הסכימו לו, ואחר כך הרבנים התנגדו. מה שנתניהו עושה, כי הרי היציבות השלטונית במדינה זה לא פחות חשובה מהכותל, מהמתווה הכותל, לא מהכותל, מתווה הכותל. לא פחות חשובה. עכשיו, מתווה הכותל כלל שני דברים. אחד, יכולת להתפלל באופן מעורב. את זה קיים עד היום. אפשר להתפלל גם היום. יש את המקום הזה שרוצים להכשיר, יש שם בעיות בטיחות, נכים, כל הדברים האלה, רוצים להכשיר את זה, אבל זה תמיד היה. אין הרבה מתפללים שם, שלא תתבלבל, כן? אבל האופציה הזאת קיימת. מה שהיה במתווה הכותל, וזה לא יהיה, וזה הם הצליחו, הרפורמים והקונסרבטיבים הצליחו להכניס את זה, זה נקרא מנהלת משותפת. מנהלה משותפת שבה החרדים, האורתודוקסים, הרפורמים, ינהלו את, את הכותל. זה דבר שפתאום החרדים שמו לב לזה, כי רב הכותל הסכים, ואז התבטל. זה לא יחזור, כי זה בעצם, מ-67 זה מתנהל בדרך מסוימת. אני אתן לך דוגמה, אני הייתי בארצות הברית אצל הרפורמים, אז אמרתי להם, מה בדיוק הטענה? הרי הכותל התנהל באופן אורתודוקסי מ-67. בוא אני אקח דוגמה הפוכה. אני מגיע לארצות הברית, נכנס לבית כנסת רפורמי, ואחרי חודש, מה זה, עניין דמוקרטי? אין פה דמוקרטיה בדת. אני נכנס עכשיו לבית כנסת שהם בנו, והם מתפללים כבר 30 שנה, אני אומר להם, אבל אתה נמצא דמוקרטיה. פעם בחודש תתפללו אורתודוקסי, ויתר הזמן תתפללו רפורמי. הם יסכימו? הם לא יסכימו, ולכן בין העניין הזה שיהיה מתחם לרפורמים ולהתפלל, זה קיים וזה יהיה, וראש שלה עכשיו מתעקש על זה, לבין המינהלת המשותפת זה דבר שונה. זה לגבי. עכשיו לגבי עוטף עזה. אני לא יודע מה, אנחנו נלחמים כל הזמן בעניין הזה. זה לא דבר שאפשר לפתור אותו. אנחנו עשינו את שלנו, שעון, לא אנחנו. אנחנו לא הסכמנו גם לזה, כי רצינו את זה בהסכם. נתן את כל השאלה. יש היום מדינה פלסטינית בעזה. יש מדינה פלסטינית, יש להם שלטון, הכל וזה. אבל הם עדיין רוטפים אותנו כל הזמן. החמאס הוכיח את זה שהוא יודע ללמוד מהטעויות שלו. זה אויב מסוכן מאוד, החמאס. הוא גם לומד מהטעויות וגם מתחדש כל הזמן וכל מיני דברים. אנחנו כל הזמן נלחמים. כמובן, זה עולה, זה יש לזה עלויות תקציביות אדירות. למשל, הנושא של המנהרות. המבקר המדינה כתב דוח שלם על הנושא הזה, ישים את הממשלה, במה ישים את הממשלה, שלא מצא פתרון טכנולוגי, מה זה אנחנו, זה גאוני הדור שכל דבר צריכים למצוא פתרון מיד. ניסו למצוא פתרון, לא הצליחו, ניסו עוד פתרון, לא הצליחו, זה לוקח זמן, זה גם יש לזה עלויות תקציביות אדירות, אי אפשר לעשות את הכל ביום אחד. לוקחים סיכונים. עכשיו בא פתאום משהו חדש, זה הנושא של האפיפונים האלה, שבכלל אף אחד לא חשב, בא איזה ילד, זה רק איזה אפיפון, אז זה והם מצאו נשק חדש. אני אומר לך שאני... צריך להיות מוטרדים, יש סטארט-אפ ניישן חדש פה לידינו. איפה? פלסטינים. נכון, יש. אז אני אומר, אנחנו מטפלים בעניינים כמו שצריך. אנחנו גם השקענו, מאז מלחמת צוק איתן, השקענו בין 2-3 מיליארד שקל בעוטף עזה, בנושא של מיגונים וכו'. אנחנו משקיעים עכשיו בגדר הזאת שתפתור אותנו מהבעיה של המנהרות. אנחנו כל הזמן גם כן מתחדשים ומטפלים. אנחנו השקענו המון כסף בסייבר, דבר שבעצם הצליח לא רק מבחינה ביטחונית, הוא הצליח לפתח את הנגב באופן מוחלט, דבר שלא היה ולא נראה. תסתובב בנגב, תראה מה קורה, בבאר שבע, בדימונה, במקומות אחרים. אנחנו פיתחנו את כל נושא התחבורה, גם הציבורית וגם התחבורה באופן כללי. יצרנו מצב שהפריפריה והמרכז הפכו להיות כמעט אותו דבר. אתה לא צריך, אתה יכול היום לגור באופקים, לעבוד בתל אביב, כי אתה לוקח לך בדיוק 40 דקות להגיע לתל אביב. כמו שפעם, מראשון, להגיע לבית המשפט לקח שעה וחצי. נכון, אז אנחנו מטפלים בכל, אבל אי אפשר לעשות כל הדברים בבת אחת. צריך להבין שהפעם הממשלה יכולה לעשות, כי יש לך צמיחה ויש לך הכנסות גדולות מאוד, זה לא תמיד יהיה. לא תמיד יהיה. עכשיו, יש דברים חברתיים גם שעושים. אתה יכול לדוגמה, אף אחד לא מבין ויודע, אבל קח דוגמת קו העוני. אני מבטיח, תזכור את השיחה שלנו, בעוד 3 שנים, קו העוני ירד לחצי. זאת אומרת, העוני בישראל ירד לך ב-50%. למה? קח דוגמת נושא הנכים. הנכים,
תוך שנתיים ומשהו הם יגיעו למצב שהם יעברו את קו העוני. הגדלת הקצבאות נותנת מצב שמעל, זה יהיה להם מעל 3,300 שקל. זאת אומרת, וגם מאפשרים להם לעבוד. זאת אומרת, לאט לאט אנחנו נוריד 200,000 איש מקו העוני. הנושא של הקשישים זה המגמה. מגמה בקשישים לעלות אותם 3,300 גם כרגע. אם אנחנו נעשה בקשישים ובניחים את הדברים האלה, קו העוני ירד ב-50%. אנחנו עובדים על זה כל הזמן. אבל כולם רוצים מהר. מהר אי אפשר מהר, כי זה עלויות תקציביות. אתה לא יכול הכל לעשות ביום אחד. וראש הממשלה, ביכולת שלו, גם שר האוצר עושה עבודה טובה, כי הוא מסכים לתת. לא כל שרי האוצר הסכימו לתת גם. כל אחד בא, לקח את הכסף, שם אותו בכיס, תפס אותו בסוף, הוא לא, אחרי השנתיים כבר לא שר האוצר, וכבר מישהו אחר נתן את הכסף. כן, הגירעון תמיד יהיה. היום הגירעון עומד על 600 ומשהו מיליארד שקל, נו. אז לאט לאט, כל המדינות יש להם גירעון, גם ארצות הברית, אתה יודע מה הגירעון של ארצות הברית? מיליארד. מה זאת אומרת, מה רוצים, שנסגור גם את הגירעון? שוויון בנטר. אבל בהצבעה בתמיכת יש עתיד, מה אתה רוצה? לא, שוויון, הוא לא אמר שיש עתיד. שוויון בנטל... כן, כן. שוויון בנטל זה הקשקוש הכי גדול ששמעתי אי פעם. לא יהיה שוויון. לא, אין שוויון בנטל. לא יהיה שוויון בנטל. גם פסיקת בגץ דברת על הדברים האלה, היא פסיקה לא נכונה. זה שמשרת בקריה, הוא משרת באופן שוויון לזה שמשרת בגולני. רגע, לא, לא, שנייה רגע, לא, אז אל תבואו... רגע, אז דברו לא על שוויון בנטל, דברו על גיוס חרדים. אני אומר לך, צריכה להיות חתירה לשוויון בנטל, אבל אין שוויון בנטל, ואף פעם לא יהיה שוויון בנטל. ולכן, לעשות זה לפי מבחנים שוויון בנטל, זה לא דבר קיים. עכשיו, אנחנו רוצים שיהיה גיוס חרדים, אני לא אומר שלא, אבל לנו חשוב יותר השתלבות בעבודה. שלמות הקואליציה. לא, רגע, רגע, קודם כל זה לא דבר פסול, גם אם יש עתיד היה ראש ממשלה, עכשיו... לפיד גם היה רוצה שלמות של הקואליציה. אבל אני אומר לך שאנחנו רוצים שילוב בעבודה. מדינת ישראל חייבת שילוב בעבודה של החרדים והערבים. זה לא פחות חשוב מהנושא של הגיוס. לא פחות חשוב במדינת ישראל. אנחנו רוצים לשלב את שני הדברים ביחד. אבל לבוא ולהגיד שאם החרדים יתגייסו יש שוויון בנטל, אז כמה יתגייסו? הצבא לא רוצה לגייס אותם. אתה יודע מה הטענות שלי לצבא? שיבוא ויגיד את האמת. שיפסיק, הצבא נוהג בעצם בשיטה שהוא רוצה למצוא חן. הצבא לא מעוניין בגיוס חרדים. יושב פה בנייהו, יגיד לך שהצבא רוצה חרדים, וזה גם נאמר... מעט, רוצה מעט, אבל לא... זה נאמר במפורש. לא, אבל מה נאמר? יש מכסה. יש מכסה סך הכל. מה, זה גיוס של כל החרדים? יש מכסה. 3,000 איש, כבר בהתחלה, שכל החרדים, שהפסיקו להיות חרדים, הם בתוך המכסה, אתה יודע את זה? יודע. אז כמה חרדים אתה מגייס באמת? לפי השיטה של הצבא. אז שיבואו ויגידו את האמת. אנחנו רוצים גיוס, אבל לפי צרכים, לא בגלל שחובה לגייס. הם לא, הם צריכים לבוא להגיד את האמת. ברגע שהם יגידו את האמת, גם בגץ לא יפסוק נגד העניין הזה. כי הוא יגיד, זה מה שהצבא אומר. אני בכלל בגישה אחרת. אני אומר, צבא מקצועי. תוך 10 שנים לתת מזכורת לאלה שמתגייסים, זה יפתור את הבעיה של הערבים, זה יפתור את הבעיה של החרדים, יפתור את כל הבעיות האלה. אנחנו מסוגלים לעשות את זה, אבל בטווח של לאט לאט 10 שנים, זה הכל, ואז לא יהיו בעיות כאלה. טוב, אנחנו מתכנסים לסיום. הזדמנות לשאלה האחרונה. כן, אדוני. אני? הוא חף מטעויות, זה לא... ברור שלי, כולם עושים טעויות, מה זאת אומרת? הנה, אם אני שותה מים מקום סודה, זה גם טעות, כי הסודה משמינה אותי. באמת. אז הפוך, אתה שותה מים... הגזים גורמים להשמנה. הסודה אשמה, בקיצור, זאת השורה התחתונה והכותרת. אז מה? דוד ביטן. מה? שנה אחורה. בוא נגיד ככה, יש טעויות, עשיתי את זה, לא אומר שלא, לא נתחיל עכשיו, אף פוליטיקאי יגיד לך איזה טעויות הוא עשה, אחרת הוא לא יישאר פוליטיקאי. אבל טעויות עשו, נעשו, וכולם עושים, ובוא נגיד ככה, יש דברים שיכולתי לתת כיושב ראש קואליציה יותר כתף, ולא נתתי, בגלל שיקולים פוליטיים, אבל יש דברים שנלחמתי בממשלה, כמו למשל בנושא הנכים, אם לא אני, לא היה הנושא של הנכים, אני הצלחתי באמצעים פוליטיים,
לגרום לשר האוצר וראש הממשלה להתחייב על 4.2 מיליארד, והפצועים הפוליטיים... את הכסף אני הבאתי, לא גילון ולא אף אחד. למה? אני עצרתי את כל העברות התקציביות של הממשלה, זה אתה יודע? עצרתי אותם במשך חודשיים. אף משרד ממשלתי לא קיבל, עד שלא יבוא התקציב לנכים. ואחר כך הכנסתי בנושא של מה ששר האוצר רצה, הנושא הזה של נטו כחלון, הכנסתי הסתייגות לחוק שאומרת שעד שלא יפתרו את הבעיה של הנכים, לא יהיה נטו כחלון. עשיתי את זה באמצעים פוליטיים. נכון, האמצעים הפוליטיים זה גם שיתוף פעולה עם כל האופוזיציה. הגענו להסכמות, גילון עשה עבודה טובה, אבל אי אפשר לקחת מה שאני עשיתי. אני גם גיבשתי רוב בכנסת מוחלט, וגם עשיתי פעולות פוליטיות כדי להביא את הכסף. אחר כך, כמובן, הם כועסים בכל מקרה, לא מספיק הכסף, מה אני יכול לעשות? צריך להגיד... מה? שנייה. אני פוליטיקאי, אמרת לי מה הטעויות, אמרת לך מה... בדיוק, אני רוצה להגיד לכם שעל זה, זה הטעויות שפוליטיקאי הוא פוליטיקאי טוב, אתה שואל, מה הטעויות שאנחנו מתירתי... אני אגיד לך מה עשיתי טוב. אבל במילת סיכום, אני רק רוצה להגיד תודה רבה לדוד ביטן, על הכנות, על המוכנות לקבל כל שאלה בכל נושא, וגם על התשובות האמיתיות. תודה רבה לך, חבר הכנסת ביטן. תודה רבה. ותודה רבה גם לכם, כמובן. שבת שלום.